זה אני, ארתור ריצ'רד פיטסהרברט. מספר אישי 71724. בגיל 61 הייתי החייל המבוגר ביותר שלחם בגדודי הפרשים הניו זילנדים בארץ ישראל. ולא כמפקד, אלא כטוראי פשוט. הגעתי ממרטון, ניו זילנד, ואני קבור כאן, לידכם ממש, בדיר אל בלח ברצועת עזה. נולדתי בדרבישר, אנגליה, בשנת 1853, בן למשפחת אצולה ענפה. בעברו היה אבי סגן אלוף בצבא הבריטי ולוחם דגול. החיים היו מאוד נוחים וחונקים. בשנת 1873 החלטתי שאני עוזב הכל ועובר לניו זילנד. הקמתי חווה של כבשי מרינו יפהפיות, ובניו זילנד גם פגשתי את אהבת חיי, את מרי לוסי מרשל. נולדו לנו 3 בנים ובת. אבל עם בני הבכור, ארתור, כן, כמוני, היה לי קשר מיוחד. כדי שלא יתבלבלו בינינו, השתמשנו לרוב בשמו האמצעי, ג'פרי. 1914. בריטניה מכריזה מלחמה על גרמניה, וכך כחלק באימפריה הבריטית גם אנחנו מוצאים עצמנו במלחמה. ג'פרי, שכבר הספיק להילחם במלחמה בדרום אפריקה ואפילו זכה בעיטור של כבוד, עמד שוב בגיל 33 בפני גיוס. הפעם ידעתי, לא אתן לו לנסוע לבד. ניגשתי ללשכת הגיוס המחוזית. אתה בן למעלה מ-60, מקומך בבית, בצד אשתך. חזרתי הביתה, אבל יצאתי שוב, הפעם ללשכת מחוז קנטרברי השכן. ישבתי בחדר ההמתנה מוקף בבחורים צעירים ונרגשים. מילאנו תופסי התנדבות למלחמה. שם, ארתור ריצ'רד פיטסהרברט. מקום מגורים, מרטון. תאריך לידה, 9 בנובמבר 1876. אז אמנם נולדתי 23 שנים קודם לכן, אבל הרגשתי שלא יום אחד מעל 40. וכך מצאנו את עצמנו, אבא ובן, ביחידת הפרשים של הצבא הניו זילנדי. אני בגדוד קנטרברי, וארתור ג'פרי בגדוד וולינגטון. ב9 באוקטובר 1915 יצאנו מנמל וולינגטון להצטרף למאמץ המלחמתי בצד הבריטים. היעד, המזרח התיכון. דמיינו, הגענו מכאן לכאן, ומכאן לכאן. הגענו אל המזרח הפרוע. לאחר תקופת אימונים נשלחנו לחזית גליפולי ככוחות רגלים. מי מאיתנו ששב משם בחזרה למצרים הוצב בסיני, ושם פעלנו להגן על תעלת סואץ מפני הגרמנים והעות'מאנים. אבדות גליפולי הקשות הובילו לכך שב-1916 החל ארגון מחודש של מערך הכוחות. ניצלתי את ההזדמנות וביקשתי לעבור לגדוד של בני. בגלל גילך והשכלתך אנחנו רוצים להעלות אותך בדרגה ולהציב אותך בתפקיד עורפי. אם תארים היו מעניינים אותי, הייתי נאחז בתואר האצולה עוד באנגליה. ומלבד זאת, 40? זה מבוגר זה? צוותתי לגדוד וולינגטון למחלקה של ג'פרי. טוראי ארתור פיטסהרברט האב, תחת פיקודו של סרן ארתור פיטסהרברט הבן. לעתים יכולתי לדמיין שאנחנו שוב בניו זילנד. רק שנינו והסוסים. אני מודה שחששתי שאולי ג'פרי רואה בי נטל, ואפילו מתבייש בכך שאבא שלו כאן איתו. אבל הוא התגאה בכך שהאיש הצעיר הזה שעושה פה שמח ודואג לכולם, זה אבא שלי. במהלך שהותנו בסיני, ניסו כוחות האויב לכבוש את תעלת סואץ פעמיים. בתגובה החליט הצבא הבריטי לשנות אסטרטגיה ולתקוף פנימה אל פלסטינה. הקרבות היו חסרי רחמים. בלריש, סיני, נפצע ג'פרי פציעות קשות. עברו כמה ימים מורטי עצבים, ומצבו התייצב. תחושת האימה התחלפה בהקלה. הוא כבר לא ישוב אל הקרב. אבל אני נאלצתי להמשיך. תרגענו למתקפה על עזה באזור דיר אל בלח. ערפל סמיך כיסה את הארץ וצמצם את שדה הראייה. איפה האויב? איפה אנחנו? משהו זעזע אותי בעוצמה. מה קרה? נפגעתי? ניסיתי לקום ולהמשיך להסתער. שמעתי עוד חייל. קראתי רצועת בד וחבשתי. חיבקתי את הילד הזה והבטחתי שאחזיר אותו הביתה. אז עברו אותי בחול. הניחו צלב עץ ארעי. חודשיים אחרי שנהרגתי, פינו את ג'פרי הביתה. המלחמה במזרח התיכון נמשכה, אבל בשלב הזה, ג'פרי כבר היה בטוח בחיק אמו בניו זילנד.
בני שב לחיים רגועים, עד למותו בגיל 93. במשימה הגדולה מכל, הצלחתי. ואני יכול לנוח בשקט.